נשים רבות מוכנות לעשות כל שביכולתן כדי להגשים את החלום ולהיות אימא, אבל לעתים נתקלות בקושי עם תהליך סיוע בפריון מתורמות שאינן יהודיות, בשל היבטים כמובן הלכתיים. עבורן אייסיס קליניק מציעה פתרון הלכתי מדויק תחת פיקוח קפדני ובשיתוף מכון פועה, עם תהליך שבו יהדות התורמת בעצם נבדקת ומאומתת על פי דרישות ההלכה. נמצאת איתנו נעמה אטלס, מנהלת הפרויקט של תרומה באישור הלכתי באייסיס קליניק. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, מה שלומך? איזה בשורה, איזה בשורה. בשורה גדולה, מביאה. כי עד היום העניין ההלכתי הייתה בעיה מאוד מאוד גדולה. נכון. אז בואי תספרי לנו על הפרויקט. קודם כל, הפרויקט הזה הוקם לפני כעשור, בשיתוף עם מכון פועה, לאחר שבעצם רבנים התחילו להתיר את כל העניין הזה של תרומת ביצית על ידי תורמות יהודיות. כל ההליך הזה כולו מפוקח על ידי מכון פועה כמובן, אצלנו בקליניקה, שנמצאת בקפריסין. הקליניקה עצמה קיימת מעל 20 שנה. היא נמצאת בחלק היווני האירופאי. למה זה דווקא שם? בגלל הסטנדרטים בעיקר האירופאים שהם מאוד מאוד מחמירים, בגלל העובדה שזו קליניקה בעלת שם עולמי, מגיעות אלינו מטופלות מכל העולם לעשות אצלנו את הטיפולים בעצם. והפלוס זה כמובן כל העניין של ההשגחה ההלכתית, אומנם זה נמצא בקפריסין, אבל יש ביניהן את כל העניין של ההשגחה. אז איך זה בפועל עובד? זאת אומרת, איך מתקיים כל הדבר הזה? עם התרומות היהודיות. בפועל, מה שקורה, קודם כל, התורמות ניגשות לבית דין רבני. בעצם אנחנו מקבלים את כל האישור של היהדות של התורמת, ובעצם להוכיח שהיא באמת יהודייה. לאחר מכן אנחנו בעצם עובדים מול הנתרמת, מול המטופלת, בכל העניין של ההתאמה של המסלול שהיא צריכה, לגבי הטיפול שהיא צריכה, התורמת שהיא צריכה כמובן, שמוצאת חן בעיניה, הצרכים שלה לגבי אופי הטיפול. לאחר מכן בעצם אנחנו מתחילים את ההליך עצמו בקפריסין, בקליניקה שלנו, כמובן בליווי המשגיחות של מכון פועה, המשגיחות שנמצאות כבר בקפריסין. וואו. שאחראיות בעצם על כל הטיפול מההתחלה עד סוף, כל הפן ההלכתי, במיוחד בתחום הזה שהוא מאוד לצערי פרוץ בישראל ובמקומות אחרים, אז באמת הן נמצאות מתחילת תהליך של הווידוי יהדות של התורמת, שזו אותה תורמת שעומדת מולם, עד ההליך עצמו של כל ההליך הרפואי, עד בעצם הנעילה והסימון. בעצם לא עושים שום דבר בקליניקה בלי הרבנית, המשגיחה של מכון פועה שנמצאת, ובעצם... כמו שבמסעדה יש משגיח כשרות למהדרין שיושב על הסלטי ועל הבשר, יש לכם משגיחה, מה שנקרא, למהדרין, שהכל יהיה כדת וכדין. שהיא רבנית. פלא פלאים. ומה אחוזי ההצלחה? אחוזי ההצלחה הם מעל 90%. וואו! כן, שהם בין הגבוהים בעולם. זה מסיבות מאוד מאוד פשוטות, כמובן שזה הקליניקה, האיכות של המעבדה, התקנים האירופאים המחמירים. כל העניין שזה הרופא שלנו למד והתמחה באנגליה, בקליניקות המובילות בעולם. מעבר לזה, התקנים, כמו שאמרתי מקודם, האירופאים הם מאוד מאוד מחמירים. חשוב דרך אגב לציין את כל העניין שאנחנו אמנם נמצאים בקפריסין, אבל הקליניקה שלנו מאושרת על ידי משרד הבריאות הישראלי, ויש החזרים מקופות החולות. זה חשוב. זה כאילו, זה בעצם רק, זה הכל בעצם כאן. בקפריסין, אבל זה ישראל, בדיוק. רק גשמית בקפריסין, אבל רוחנית היא בארץ. רוחנית זה תמיד בארץ. זאת אומרת שהחזרים קופות החולים ייתנו אף על פי שזה לא נעשה בארץ. אכן, בגלל הסיבה שאנחנו מאושרים על ידי משרד הבריאות הישראלי, אפשר לראות את זה באתר של משרד הבריאות. ומה זאת אומרת הליווי הזה שאת מדברת עליו? אולי תספרי קצת על התהליך הזה. הליווי הוא בעצם מההתחלה, כמו שאמרתי, משלב של לוודא שאותה תורמת שקיבלה בעצם את האישור יהדות, זו אותה תורמת שעומדת מול המשגיחה. לאחר מכן היא זאתי התורמת שעושה בעצם את התרומה אצלנו בקליניקה. לאחר מכן הליווי של המטופלות, לוודא שזה אותם מטופלים ואותו במעבדה, אותם חומרים גנטיים ששייכים למטופלת ולמטופל, כמובן הולכים לאותו זוג. כל דבר ננעל לאחר מכן, מסומן באמצעים מסוימים של מכון פועה, שבעצם רק המשגיחה יכולה לפתוח אותם, אף אחד אחר לא יכול לפתוח. ולאחר מכן עד שלב בעצם ההחזרת העוברים, עד השלב הסופי של הטיפול, ונעילה כמובן של השאר לטיפולים. לכמה זמן הזוג צריך להגיע בשלב הראשון? בשלב הראשון, בכל שלב שהוא הם צריכים להגיע רק לשבוע. רק לשבוע? רק שבוע, 40 דקות טיסה, שבוע. אני צריך את השורה התחתונה, נעמה, איך אפשר ליצור איתכם קשר? קודם כל, ברשתות החברתיות, יש לנו אתר אינטרנט, בדף של עדן כמובן. מה צריך לכתוב? צריך לכתוב IVF Fertility Cyprus, או באתר שלנו, או במספר טלפון שמופיע עכשיו על השקופית. איזה מספר טלפון? אני מחפש את המספר, תגיד את המספר. 072
הוא היה על המסך, אבל אפשר גם כן להיכנס לעמוד שלי, אני כל כך בעד הפרויקט. אנחנו מעורבים בזה, באופן אישי. סוף סוף יש דבר כזה, שאצלי בעמוד באינסטגרם אפשר למצוא את כל הפרטים הנדרשים. אתם עושים דבר חשוב, אנחנו גם בכלל קשורים למכון פועה, ואנחנו מברכים אתכם. ממש. זה חשוב מאוד. יהיו עוד משפחות בעם ישראל. משפחות יהודיות. משפחות יהודיות בוודאי. המצווה הראשונה זה פרו ורבו, ומלאו את הארץ. ואתם מקיימים את המצווה הזאת ואנחנו איתכם. אז אמרת איך אפשר להגיע אליהם? שידעו, שברור? יודעים איך להגיע? זה ברור. זה ברור? אפשר לפנות גם למכון פועה, דרך אגב. מכון פועה גם מעביר את זה? מכון פועה גם. תודה. נעמה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. בשורות טובות.